טוב, אז אנחנו נתחיל. שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש היכרות מיוחד עם האוניברסיטה העברית, רגע לפני התואר וההרשמה ללימודים. שמי עדי שרי ואני ראש מדור שיווק באגף השיווק והתקשורת של האוניברסיטה, ואני מאוד מאוד שמחה לראות את כולכם כאן. במפגש הקרוב אנחנו ננסה לתת בעיקר תשובות ולעשות סדר בכל השאלות שיכולות להתעורר בדרך לבחירת תחום לימודים, תהליך הרישום והקבלה, וכמובן כל מערכי התמיכה בסטודנטים והסטודנטיות של האוניברסיטה העברית. המפגש מחולק לשני חלקים בעצם. בהתחלה אנחנו נעשה איזושהי סקירה קצרה של כל הנושאים וההצגה שלהם בידי צוות האוניברסיטה. בהמשך נעשה סשן של שאלות תשובות בהשתתפות כלל המציגים. אתם מוזמנים לכל אורך המפגש להשאיר לנו שאלות. שימו לב, יש צ'אט ויש Q&A, אנחנו ננהל את סשן השאלות דרך ה-Q&A, אז תשאירו לנו שם את השאלות, אנחנו נשתדל לענות על כמה שיותר מהן ככל שיותר הזמן. אז מבלי לבזבז זמן נוסף, אני מתכבדת להזמין את רקטור האוניברסיטה, פרופסור תמיר שפר, לפתוח את המפגש. שלום, שלום לכולם, לכולן, ואני שמח מאוד אתם נמצאים פה כדי ללמוד עלינו או להתעניין בלימודים אצלנו. למה באמת ללמוד אצלנו? למה לבוא לאוניברסיטה העברית? אז כמה דברים, כמה עובדות. האוניברסיטה העברית היא באופן קבוע האוניברסיטה המובילה בישראל. היא האוניברסיטה המובילה בישראל, וברמה הבינלאומית היא אחת האוניברסיטאות המובילות בעולם. היא תמיד נמצאת בטופ של 100 האוניברסיטאות הטובות בעולם, מבין עשרות אלפי אוניברסיטאות בעולם. היא בטופ 20 של האוניברסיטאות מחוץ לארצות הברית, ובטופ 10 באוניברסיטאות ששפת ההוראה בהן הינו אנגלית. זאת אומרת שאנחנו באמת אוניברסיטה שהיא בטופ שבטופ, ואני חושב מטרה צריכה להיות של כל אדם צעיר שרוצה, מתעניין ללמוד ומתעניין להיות מצוין, להיות מצוינת, זה ללכת ללמוד במקום הטוב ביותר, ואנחנו המקום הטוב ביותר, ואנחנו יכולים להגיד את זה לא רק בגלל שאנחנו חושבים דברים טובים על עצמנו, אלא בגלל שיש מדדים בינלאומיים שמראים את זה. האוניברסיטה שלנו, הכוח שלה גם, הוא בכך שהיא אוניברסיטה כללית. היא אוניברסיטה עם הרבה מאוד תחומי לימוד, והדבר הזה הוא קריטי כדי לתת לכם מגוון רחב מאוד של אפשרויות. בתואר ראשון יש את הדרישה תמיד להתחיל בתואר דו-חוגי, אחר כך אפשר יותר מאוחר בשנה שנייה לבחור להתמקד בחוג אחד, אבל הכוח בעצם בעולם גם בכלל של היום, הוא בבניית מערכת או בבניית כישורים שהם אינטרדיסציפלינריים, רב-תחומיים, כאלה שנותנים לכם יתרון על פני אנשים אחרים. כי כולנו נכנסים לעולם מאוד תחרותי, וללמוד במקום כמו האוניברסיטה העברית, שיש לנו את אותה יכולת, את אותו עושר אקדמי, אינטלקטואלי אדיר, זה משהו שהוא יוצא דופן גם בארץ וגם בעולם. ולכן, ואתם תדברו על זה גם אחר כך, איך אפשר לבחור את אותן תוכניות שבאמת ייתנו לכם את היתרון הזה, את החיבור הזה של תחומים מכל מיני דיסציפלינות אקדמיות. הדבר הזה נותן לבוגרים שלנו יתרון מוכח. אנחנו רואים, אם תסתכלו על האנשים המובילים במשק בהרבה מאוד תחומים, תראו את הבוגרים שלנו מובילים שם. אנחנו רואים אותם בכל התחומים, מהתחומים של ההייטק. אתם יודעים, מובילאיי למשל, זה חברה שגדלה פה באוניברסיטה העברית, עכשיו אחת החברות ההייטק הגדולות בארץ ובעולם, ועד משרדי הממשלה. אז ידוע תמיד שלמשל משרד האוצר הוא משרד של האוניברסיטה העברית. אגף התקציבים במשרד האוצר הוא די יש עליו חותמת של האוניברסיטה העברית, וזה סתם שתי דוגמאות. הבוגרים שלנו הם הכי מבוקשים בישראל, והדבר הזה חשוב מאוד. כאמור, אנחנו כולנו חיים בעולם תחרותי, נכנסים לעולם תחרותי, המצב פה במשק
לא נהיה קל יותר, ולכן יש לנו פה יתרון גדול. עוד דבר חשוב לדעת, שאנחנו משקיעים את כל היכולות שלנו בסיוע למילואימניקים. יש לנו מחויבות גדולה בעניין הזה. אנחנו גם השנה נותנים הרבה, וגם בשנה הבאה ניתן הרבה מאוד לאותם אנשים מכם שמשרתים, ישרתו במילואים, כדי נעזור לכם, כדי שתוכלו להצליח בלימודים כמה שיותר, ויש לנו פה מערכת מאוד מאוד גדולה ועשירה, שאחר כך יתארו אותה גם פה בטח בפניכם, כדי לעשות את זה. כל הדברים האלה באמת הופכים אותנו לא סתם לאוניברסיטה המובילה בישראל מתמיד, ואנחנו ממשיכים להיות ככה ומאוד גאים בזה, ואנחנו מאוד רוצים את הטובות והטובים ביותר שיהיו פה, שילמדו פה. תודה ובהצלחה. תודה רבה, תמיר. כעת בעצם נתחיל במפגש, נפנה לעסוק בקצרה בבחירת תחום הלימודים עצמו, למי מכם שעדיין מתלבט, שואל את עצמו שאלות, אולי ממתינים לתשובות ממועד אפריל של הפסיכומטרי, עדיין מתלבטים מה נכון לכם, מה מעניין אתכם. אז אני מעבירה את רשות הדיבור לאורית רודריג, שהיא יועצת לבחירת תחום לימודים באגף מינהל סטודנטים. אורית, הבמה שלך. תודה. אני אשתף אתכם מסך רגע. אוקיי. אז בעצם אנחנו נדבר עכשיו על בחירה נכונה. בעצם כשאנחנו בוחרים תחום לימודים, זה אחת ההחלטות המשמעותיות שיש לנו בעצם בחיים, כי כשאנחנו בוחרים תחום לימודים, אנחנו בעצם מסתכלים עליו כאיזושהי בחירה לתחום מקצועי שיהיה לי בעתיד. השאיפה שלי היא כן לעסוק במה שאני לומדת, ובגלל זה אני מרגישה הרבה פעמים כשההשלכות שיכולות להיות לבחירה עצמה, יכולות להיות עם השלכות עתידיות למשך הרבה זמן, ואני רוצה שקצת ננסה לפרק את זה ולראות איך אנחנו יכולים לעשות את הבחירה הנכונה ביותר במעט זמן שיש לנו. אז בעצם בחירת תחום לימודים היא איזושהי תהליך של קבלת החלטות. יש לזה את כל המאפיינים של קבלת החלטה. אני בוחרת בין מספר חלופות, מקצועות לימוד שונים, יש לי שיקולים שאני מכניסה לבחירה שלי ואני משווה בין מקצועות שונים. הבחירה שלי כרוכה בהרבה איסוף מידע ועיבוד מידע שאני בעצם צריכה להבין מה המשמעות שלו לזמן הנוכחי שלי ולהמשך. וההחלטה, כמו כל החלטה, והבחירה שלי בעצם כרוכה באי ודאות. אי הוודאות בבחירת תחום לימודים או מקצוע כרוכה בכל מיני שאלות כמו האם התחום הזה באמת מעניין אותי בהיבט הלימודי, האם אני מתקבלת בכלל ללימודים לתחום שאני רוצה, האם אני מוכנה להשקיע בעצם המסלול שאני צריכה להתחייב אליו במספר שנות לימוד או שיפור נתונים לשם קבלה, האם אני נהנה מהלימודים עצמם, האם אני אצליח בלימודים שלי, האם אני אמצא תעסוקה בתחום שבחרתי ללמוד אותו, והאם אני אצליח בעיסוק שאני בוחרת בסופו של דבר, ויש לי עוד הרבה שאלות ותהיות שעולות לי ככה מהבחירה של התחום לימודים עצמו, שוב כראי של התעסוקה העתידית שיכולה להיות לי. בעצם הבחירה שלי על מה ללמוד יכולה להיות מושפעת מהרבה מרכיבים, אבל העיקריים ביניהם הם משפחה וחברים. אם ההורים שלי עובדים במקצועות מסוימים, אני יכולה, או יש להם דעה מסוימת על מקצועות מסוימים, אני יכולה ככה להיות מושפעת מזה. המדיה, התקשורת, הפייסבוק, כל האמצעים הטכנולוגיים משפיעים לנו גם ומקנים לנו איזשהו ידע, חלקו נכון, חלקו לא נכון, על שוק התעסוקה, וכראי מכך על מה שאני בעצם אבחר ללמוד. והמסגרות החינוכיות שהיו לי עד כה, אם זה תיכון, אם יש כאלה שעשו שירות צבאי או שירות לאומי, או כל מיני התנדבויות למיניהם, שגם הם יכולות לחשוף אותי לכל מיני מידע שקיים על שוק התעסוקה ויכול להשפיע על הבחירה שלי, אם אני רוצה ללמוד ולהיכנס לאותו תחום או לא. בעצם הבחירה שלי יכולה גם לנבוע מחוסר ידע שיש לי על שוק התעסוקה. הרבה אנשים לא יודעים שמחוג אחד שאני בוחרת ללמוד, אני יכולה להגיע למגוון רחב של מקצועות, ולמקצוע מסוים שאני ארצה לעסוק בו, אני יכולה להגיע מהמון תחומי לימוד שונים.
וזה משהו שחשוב לזכור אותו כשאני מגיעה לבחירה שלי. כי הרבה פעמים אני חושבת שאם אני לומדת איזשהו תחום אחד, אני מחויבת אליו, אני עכשיו לומדת אותו ואני כבולה אליו, ואני אשאר איתו כל החיים, ואם אני לא אהיה מרוצה, אין לי שום אפשרות להתניידות. והיום אנחנו יודעים ששוק התעסוקה הוא יותר דינמי, הוא יותר מכיל והוא יותר רוצה את המגוון הזה, ולכן לתחום עבודה אחד אני יכולה להגיע ממגוון מקצועות לימוד, ואולי בהקשר הזה כדאי לציין שפה רוב הלימודים ברוב החוגים נלמדים באופן דו-חוגי, שזה משהו שיכול מאוד לשרת אתכם, כשאתם בעצם רוכשים ידע משני עולמות תוכן שונים, ואתם יכולים בהמשך לעסוק בשני עולמות התוכן, או להתקדם בכל אחד מהם, או בשילוב של שניהם יחד. אז אני רוצה ששנייה ננסה לגעת בקצרה באיזשהו מודל שיכול לעזור לכם בבחירה עצמה של תחום הלימודים. המודל הזה נקרא מודל הסחלב. בעצם הוא מחולק לשלוש קטגוריות שונות, שהם מהווים כל אחד מהם שלב מסוים בתהליך הבחירה שלי. אז בשלב הראשון יש לנו את סינון ראשוני של המקצועות שאני מתלבטת לגביהם. מן הסתם אני לא מתעניינת בכל המקצועות לימוד, יש מקצועות שהם פחות רלוונטיים אליי, וזה הסינון הראשוני שאני מדברת עליו, תכף ניגע בו קצת יותר לעומק. בשלב השני אני רוצה לחקור את המקצועות שעברו את התהליך של הסינון הראשוני, ולעשות איזושהי חקירה לעומק של המקצועות האלה, או ככה לפני אירוויזיון, אז אפשר להגיד שזה איזשהו חצי גמר של המקצועות שנבחרים, ובשלב השלישי בעצם מתוך המקצועות שעשיתי להם את הבחינה המשמעותית יותר, את החקירה לעומק, אני בעצם עושה את הבחירה שלי, שזה הגמר. אז בשלב של הסינון הראשוני אני רוצה להתמקד לעד 7 חלופות, אפשר גם 8, אבל לא להתפרס לי יותר מזה, כי בסופו של דבר אני ארצה את כל החלופות האלה לחקור יותר לעומק בחצי גמר שלי. אז הדרכים שלי לעשות את הסינון הראשוני הם קודם כל, כדאי להיעזר באתרים של האוניברסיטה, מי שלא מכיר אותם, אז בהחלט כדאי להיעזר בהם, נעבור עליהם גם קצת עכשיו בקצרה. אז יש לי אפשרות לעשות איזושהי חלוקה לפי פקולטות ובתי ספר, אני מקווה שהקישור עבד וכולם רואים את השיתוף כהלכה. בעצם אני יכולה לעשות את הבחירה לפי פקולטות ובתי ספר. אם אני יודעת שפקולטה מסוימת מעניינת אותי, אני יכולה לראות את כל החוגים שנלמדים תחת אותה פקולטה. דרך נוספת לעשות את איך אני יוצאת את זה עכשיו? דרך נוספת לעשות את הבחירה הזאת בעצם, היא באמצעות אשכולות. דקה. אם אני מסתכלת על האשכולות, אני יכולה לראות איזה תחומי דעת מעניינים אותי, נגיד תרבות העולם מעניינת אותי, אני יכולה להסתכל ממש על המקצועות לימוד שיכולים להיות קשורים לאותו נושא, ולעשות לפי זה את הסינון הראשוני שלי. שוב, בסינון הראשוני אני רוצה להסתכל על דברים שהם ממש ברמה אינטואיטיבית, ברמה של אם זה מעניין אותי או לא מעניין אותי, ואז זה צריך לעבור את הסינון הראשוני שלי. ודרך נוספת לעשות את הסינון היא לפי תנאי הקבלה. בעצם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להסתכל עליו, ואולי אחד החשובים, היא דרישה לכל חוג יש תנאי קבלה משלו, ואני רוצה לוודא שאני עומדת בכל תנאי הקבלה. אז קודם כל אני ארצה לחשב את ממוצע הבגרות שלי, אפשר להיעזר במחשבון, צריך להיעזר במחשבון של האוניברסיטה, כדי לחשב את הממוצע בגרות, ואז בעצם אפשר להזין פה את ממוצע הבגרות שיש לי, ולראות... אורית, סליחה שאני עוצרת אותך, אבל אנחנו לא רואים את המצגת כרגע. אוקיי, אז זה מה ניסיתי להבין אם... כי אני מראה לכם פה דברים, אז אני צריכה לראות איך אני מחזירה לכם את השיתוף. מה אתם רואים? אתם לא רואים כלום, בעצם. זה ככה. אתם רואים עכשיו את השיתוף? כן. אוקיי, מצוין. אז בעצם אני יכולה לראות באתר סיכויי הקבלה את כל החוגים שאני כבר עכשיו, לפי תנאי הקבלה הנוכחיים שלי, אם זה פסיכומטרי, אם זה ממוצע בגרות בלבד, יכולה להתקבל אליהם. שימו לב שהרשימה שיוצאת לי פה
כמו שאמרנו, אנחנו מדברים על הסינון הראשוני, לא כולה רלוונטית, כי חלק מהחוגים כבר נסגרו לרישום, חלק מהחוגים לא רלוונטיים עליי, כי בכל מקרה אני לא מתעניינת בתחומים האלה, חלק מהחוגים ידרשו ממני תנאי קבלה נוספים, כמו רמת מתמטיקה, שאולי אני מתעניינת בזה, אולי אני לא מתעניינת בזה, וצריך לשים לב לכל התנאים האלה, כי זה מהווה חלק ניכר מההחלטה של הסינון הראשוני. בשלב הבא, שאני ארצה לעשות את הבחירה שלי, אז בעצם עשינו את הסינון הראשוני, אחרי זה אנחנו רוצים לעשות את התהליך של החקירה לעומק. בחקירה לעומק אני רוצה לבחון את המקצועות לימוד השונים שיש לי. אז כשאני בוחרת את המקצועות לימוד השונים שיש לי, בשלב הראשון אני רוצה לקרוא קצת יותר מידע על מה המקצוע הזה אומר. בשלב השני אני ארצה לבדוק מה אפשר לעשות עם אותו מקצוע ספציפי. יש לי בכל עמוד חוג כל מיני מידעים שיכולים ממש לסייע לי בדבר הזה, ויכול להיות שאני לא יודעת מה עושים עם מקצוע מסוים, ואז אני יכולה להבין קצת יותר לעומק לאיפה אני יכולה להגיע עם אותו מקצוע. כמו שאמרנו בהתחלה, להרבה מקצועות עבודה אפשר להגיע מכל מיני תחומי לימוד, וחשוב לזכור את זה לאורך כל הדרך. בשלב הבא אני יכולה לראות אם עדיין לא קיבלתי מספיק מידע בעמודי החוגים באוניברסיטה, אני יכולה להיעזר בוויקיפדיה, ממש הכי פשוט, לקבל קצת יותר מידע על חוג מסוים שמעניין אותי. יכול להיות שחוג מסוים נתן לי הרבה מידע בחוג עצמו, אבל עדיין אני רוצה להבין קצת יותר לעומק על מה החוג הזה עוסק לפני שאני מתחייבת אליו למשך 3 שנים, ואני יכולה לקרוא עליו קצת יותר מידע, לראות אם זה משהו שהוא באמת מעניין אותי. ועוד משהו שכדאי לבחון אותו, זה אתרים שבעצם מפרטים על כל מיני מקצועות שקיימים בשוק. אז יש את האתר של משרד התעסוקה, שאפשר למצוא בו המון מקצועות שקיימים במשק, ואם יש מקצוע מסוים שאני לא יודעת עליו מספיק ומעניין אותי, כי ראיתי איזשהו תחום לימוד שבתחום לימוד עצמו קיבלתי איזשהו מידע שיכול היה לעניין אותי כדי להתפתח בו, אז אני יכולה לקבל באמצעות אתר העבודתה שמכיל את כל המקצועות, לקבל עוד מידע אם המקצוע הזה באמת מתאים לי, מה אני יכולה לעשות עם המקצוע הזה, מה השכר הממוצע במשק עם המקצוע הזה, ועוד המון נתונים שיכולים ככה לסייע לי בשלב השני של החקירה לעומק. ובשלב השלישי אנחנו בעצם בוחרים מתוך החלופות שהיו לנו מהשלבים הראשונים, ואני עושה איזושהי השוואה. בשלב הראשון הייתי עם 7 חלופות, אחרי החקירה לעומק אני מניחה שהגעתי ל4 חלופות, ואז בעצם בבחירה אני צריכה לצמצם את זה לחלופה 1 או מקסימום 2 אם אתם עושים דו-חוגי. עוד קצת מידע שיכול לסייע לכם, בבחירה, כשאתם באים להגיע לבחירה, זה אתר כיוונים לעתיד. זה אתר בעצם שמכיל הרבה שאלונים שהם יכולים בעצם לעזור לכם בהיכרות עם עצמכם. מה התחומים שמעניינים אתכם? מה חשוב לכם בשוק התעסוקה? מה חשוב לכם במקצוע הלימוד? האם אתם מוכנים להשקיע בכל מה שתחום הלימוד דורש מכם? האם אתם מוכנים להשקיע בכל מה שהמקצוע הזה דורש מכם? וכאן אתם יכולים לקבל המון שאלונים חינמים. זה אתר שהוא בפיתוח האוניברסיטה העברית, ואתם יכולים להסתייע בו, הוא חינמי והוא נגיש, והוא מאוד אינטואיטיבי ושווה להיעזר בו. עוד נקודות ששווה להסתכל עליהן, זה להסתכל במודעות דרושים. אם הסתכלתם כבר על שוק התעסוקה, על מה מכל מקצוע אומר, הסתכלתם על תחום הלימוד, ראיתם שאתם עומדים בתנאי הקבלה לאותו תחום לימוד, וזה באמת רלוונטי אליכם, שווה להסתכל במשרות דרושים, האם המקצוע הזה באמת בעל ביקוש, כמו שאתם חושבים, שואפים, שגם יהיה. שוב, אני מזכירה שאנחנו עכשיו בשלב מאוד ראשוני של בחירת תחום הלימודים, וכשאתם תצאו לשוק העבודה אחרי התואר שיהיה לכם, או התואר השני שיהיה לכם, אז אנחנו מדברים על עוד 3 שנים, אם תתחילו לעבוד במהלך התואר הזה אולי עוד 2, אז הדברים האלה כן דינמיים ויכולים להשתנות, אבל זה בהחלט יכול לתת לכם איזושהי אינדיקציה
די טובה למה קורה היום בשוק התעסוקה בהתאם ביחס למקצועות שאתם מתעניינים בהם. בנוסף, כדאי להבין איזה מיומנויות יש לכם. האם אתם אנשים שיכולים להקשיב לאנשים? האם יש לכם יכולות מתמטיות? האם יש לכם יכולות של ניהול משאבים? כל הדברים האלה הם חשובים גם בתהליך בחירת הלימודים וגם בתהליך המקצועי אחר כך, ואתם יכולים פשוט לשאול חברים ומכרים שלכם איך הם תופסים אתכם, איזה תכונות ויתרונות יש לכם. וכמובן שיש לנו גם שיקולים נוספים, כמו גיוון בעבודה, ביטחון כלכלי, עבודה במשמרות, עבודת צוות, כל מיני שיקולים כאלה שהם גם קיימים לנו בתוך הלימודים עצמם, וגם קיימים לנו אחרי זה בשוק התעסוקה. ועוד נקודה ששווה להזכיר אותה ככה לקראת סיום, זה אם עדיין אחרי כל התהליך הזה של המודל, יש לכם עדיין שאלות, עדיין איזה שהם ספקות, עדיין חוסר בהירות, התלבטויות, כדאי להגיע לייעוץ. יש באוניברסיטה גם ייעוץ לימודים, גם ייעוץ קריירה, יש גם בכל מיני מרכזים עירוניים, כל מיני ייעוצים כאלה ואחרים, רובם חינמים או בתשלום מאוד סמלי, וכדאי להגיע לייעוץ ככה שיעזור לאתר את הקשיים שלכם ולהכווין אתכם קצת יותר. אפשר להתייעץ גם עם חברים ובני משפחה, עם זאת חשוב לזכור שהידיעות שלהם הן לפעמים קצת מוטות והחוויה האישית היא שונה מאדם לאדם, ולכן כן כדאי להקשיב להם כמובן, אבל לקחת אותם באיזושהי, בסופו של דבר ההחלטה צריכה להיות שלכם, ולעזר במקורות מידע אינטרנטיים. שימו לב שמקורות מידע אינטרנטיים הם קצת טריקים, כי לפעמים יש לנו יותר מדי מידע, לפעמים המידע הוא לא עדכני או לא רלוונטי או קצת לא נכון, וזה יכול קצת להטות את הבחירה שלנו, אז גם בתחום הזה צריך לעשות את זה באופן יותר מושכל. אז ככה זה מה שהצלחנו להספיק בזמן שניתן לנו. אני מקווה שזה כן נתן לכם כמה כלים באמת להתחיל או להמשיך בכיוון שאתם התחלתם בו. תודה. תודה רבה אורית. מכאן אנחנו עוברים לסקירה של תהליך הרישום והקבלה לאוניברסיטה. יש המון שאלות בנושאים האלה, אז אני מעבירה את רשות הדיבור לשר וולנד, ראש מדור רישום וקבלה לתואר ראשון באוניברסיטה, להצגת התהליך, ואולי זה כבר ייתן מענה לכמה שאלות שכבר עלו בצ'אט, אז שר, הבמה שלך. רגע, לא שומעים אותך? זהו, אני איתכם. היי, נעים מאוד. אז אני שר, ובעצם אני אעבור איתכם ככה בהליך מהיר על איך נרשמים לאוניברסיטה. אם נצא מנקודת המבט של נסיים את ההסבר של אורית, חקרתם, עבדתם, עשיתם, ועכשיו בעצם אנחנו רוצים להירשם לאוניברסיטה, ולכן את השלב הראשון, כמו שאורית הסבירה, אנחנו בודקים באתרים השונים, באתר המידע ובאתר סיכויי הקבלה. באתר סיכויי הקבלה אנחנו יכולים לראות גם מה מצב ההרשמה לחוג, אם החוג עדיין פתוח להרשמה, האם החוג עבר לרשימת המתנה, וזה נותן לנו קישור וחיבור, מה אנחנו בעצם רוצים לעשות. חשוב לי לומר דבר ראשון, המצגת שאני אדבר עליה היום, אני כרגע נותנת את נקודת המבט של מועמדים שיש להם בגרות ישראלית. יש לנו לא מעט סטודנטים שלומדים אצלנו, שיש להם תעודות סיום תיכון לא ישראליות, ולזה יש מדור נפרד שמטפל בזה, כי צריך להקביל את זה לבגרות הישראלית. אז אם יש לכם בגרות שהיא לא ישראלית, תדעו שרוב הדברים שאני אומרת רלוונטיים גם אליכם, אבל יש כל מיני התאמות שונות שיעשו לתעודות שרלוונטיות שלכם. אז ברגע אורית דיברה איתנו על איך בוחרים תחום, ראינו, בדקנו, הבנו מה אנחנו רוצים להירשם, אנחנו בעצם רוצים לבצע הרשמה מקוונת. בתוך אתר המידע שלנו יש לנו את הקישור לרישום המקוון, אנחנו בעצם מגיעים לאתר שמכיל 6 קוביות שעליהם אנחנו נדבר היום בכמה דקות שיש לנו, והקובייה הראשונה בעצם הרשמה לאוניברסיטה, מובילה אותנו למסך הכניסה. אנחנו בוחרים, שימו לב, כרגע יש לנו רישום באמת גם לשנת הלימודים הבאה וגם לסמסטר ב' הקרוב, אנחנו בוחרים שאנחנו רוצים לשנת הלימודים הבאה, מתחילים בהקלדת תעודת זהות ויוצאים לדרך. לא נעבור עכשיו ממש על כל מה שהאתר, אבל ככה בתמצית מה בעצם אנחנו רוצים. הפרטים והשאלות שאנחנו שואלים אתכם במהלך הרישום זה דברים שרלוונטיים להליך הקבלה. אנחנו שואלים אתכם פרטים אישיים, מה אתם רוצים ללמוד, העדיפויות שלכם, יש לזה משמעות, כי לפי עדיפויות, מה שתתקבל בעדיפות הכי גבוהה, לשם אנחנו בסופו של דבר נרצה שתלך ללמוד, ולכן יש משמעות למה אני ממקם ואיפה.
אחרי שבחרתי ואמרתי בעצם מה אני רוצה ללמוד, אני עכשיו אומר בשלב השלישי, מה ההשכלות שיש לי? יש לי בגרות, עשיתי פסיכומטרי, אולי למדתי במכינה, בין מכינה מאוניברסיטה העברית או מכינה ממוסד אחר, יש לי תארים, לימודים אקדמיים וכו' וכו'. שלב רביעי, אנחנו עוד קצת פרטים דמוגרפיים אישיים עלינו שגם עוזרים כחלק מהליך הרישום. שלב חמישי, אנחנו בעצם רואים את כל מה שמילאנו עד עכשיו, משלמים את דמי הרישום, דמי הרישום הם 513 שקלים, שימו לב שלפי ועדות מלץ ווינוגרד, דמי הרישום אינם מוחזרים גם למי שלא מתקבל, וברגע שמשלמים, מקבלים אישור הרשמה בעצם לדואל. שלב הזה, אתם סיימתם את העבודה הראשונית שלכם. עכשיו אנחנו בעצם מתחילים לעבוד. אנחנו קולטים את המועמדות ומתחילים לאסוף את הנתונים. קודם כל אנחנו פונים למשרד החינוך ומקבלים את ציוני הבגרות. במהלך הרישום אתם תאשרו לנו לפנות עצמאית למשרד החינוך ולקבל את הנתונים. דבר שני, אנחנו פונים למרכז הארצי לבחינות והערכה, ומשם מקבלים את הבחינות שעשיתם, אם עשיתם פסיכומטרי, אם עשיתם אמירם, אמירנט, אמיר, יעלנט, כל הבחינות הרלוונטיות, גם על סמך מה שאישרתם למרכז הארצי. אם נבחנתם באיזושהי בחינה ולא אפשרתם למרכז הארצי להעביר אלינו את הציון, אתם תצטרכו לפנות אליהם ולבקש להעביר אלינו את הציון, וככה הם יקלטו אלינו. שלב השלישי שהוא אופציונלי, זה רק למי שיש, זה אם יש נתונים נוספים. מי שבאמת אמרנו יש לו לימודים קודמים, הוא הצהיר שיש לו תואר קודם ושלח אותו אלינו, הוא אמר שיש לו מכינה קודמת והעביר לנו, ובחינות נוספות. יש לנו בחינת SAT, שזה בחינה אמריקאית כמו הפסיכומטרי, יש בחינת טופל, שזה בחינה לידע באנגלית, גם בחינה אמריקאית כמו אמירם ואמירנט, ועוד כל מיני דברים. מי שיצהיר ויש לו יעביר, וזה השלב שאנחנו נעדכן את הכל במערכת. אחת לכמה ימים, בדרך כלל פעמיים בשבוע, אנחנו מריצים את כל הנתונים, ובעצם מתחילים לשלוח לכם הודעות של תשובות מה עשינו. הדבר הראשון, אנחנו שולחים לכם הודעה מה הנתונים שקלטנו. אתם מקבלים בעצם מייל, אישור הרשמה ששוב כתוב בו מה העדיפויות שלכם, ומה הציונים, מה ציוני הבגרות עם פירוט של כמה יחידות לימוד, ואם זה קיבל בונוס, ואם התחשבנו בזה בממוצע ולא. כל העבודה שעשיתם לפני, אתם רואים גם מול העיניים, אתם רואים מה הממוצע שחושב, אם יש ציוני פסיכומטרי, רמה באנגלית, אם הצהרתם על נתונים, למשל הצהרתם על מכינה ועוד לא העברתם, אז כתוב שעדיין לא נמצא ציוני מכינה, אם אתם רוצים להיות חלק מראויים לקידום, וכו' וכו'. חשוב מאוד לעבור על המייל הזה, ובעצם לראות שהנתונים שמוזנים, הם באמת, שהם נקלטו, זה מה שיש לכם. אם לא, אתם יוצרים איתנו קשר, ואנחנו עובדים על זה כדי באמת לתקן את הנתונים, שאין לנו את כל המידע הנכון. שלב הבא, זה בעצם החלטה. ויש לנו בעצם בגדול שלוש סוגים. החלטה ראשונה, החלטה של קבלה. עמדתם בסיפי הקבלה, התקבלתם, ולכן אנחנו שולחים לכם, ברוכים הבאים, בואו ללמוד אצלנו. במסגרת הקבלה אתם מתבקשים גם לשלם מקדמה. תשלום המקדמה הוא על 3,811 ש"ח. יש אוכלוסיות, בני עובדים, תלמידים ותיקים וכו' שמקבלים סכום מקדמה מופחת יותר, אבל סכום המקדמה בעצם מהווה מבחינתנו, הוא חלק משכר הלימוד של שנה א', והוא מהווה בעצם שמירת מקום, שאנחנו יודעים, בעצם אתם מסמנים לנו, אנחנו אצלכם תשמרו לנו מקום. את המקדמה אפשר לשלם בשתי אופציות, פיקדון צבאי או כרטיס אשראי. יש לכם, כמו שאמרתי, זמן מוגדר, במכתב יהיה כתוב זמן, לרוב זה כשבועיים ימים, ככל שהולכים ומתקרבים לפתיחת שנת הלימודים זה יכול להצטמצם, ואם מישהו לא ישלם את המקדמה, הקבלה שלו באיזשהו שלב תוקפא. אנחנו בעצם נאמר, לא שילמתם, מבחינתנו זה איזה סימן שאתם לא רוצים לבוא ללמוד, ולכן הקבלה בעצם תוקפא. כל עוד החוק פתוח להרשמה ואתם מתחרטים ואתם רוצים לבוא ללמוד, אתם פשוט יכולים לחדש את הקבלה, שוב, בתנאי שהחוג עדיין פתוח להרשמה, שתנאי הקבלה לא השתנו ואתם עומדים בהם. אם חלילה החוג נסגר לרישום או השתנו תנאי הקבלה, לצערנו לא תוכלו לחדש את הקבלה לאותו חוג, אבל יש מגוון רחב של חוגים אחרים שאפשר להצטרף אליהם. אופציה הבאה זה אי קבלה. לצערנו החוג שרציתם לא הצלחתם להתקבל, אתם לא עומדים בתנאי הקבלה. יש לנו כמה אופציות. דבר ראשון, פנייה לוועדת הערעורים. תכף אני אראה בהמשך איך בדיוק עושים את הפנייה. חשוב לציין שאנחנו בוחנים פה את המועמדות, כמו ששמתם לב, ואנחנו מסתכלים על נתונים יבשים. בגרות, פסיכומטרי, אולי ציוני מכינה, אולי ציוני תואר, אבל אין פה, לפעמים יש כל מיני שיקולים נוספים, סיפורים אישיים, הסברים, שלא נלקחים בחשבון. בעצם ועדת הערעורים זה המקום לבוא ולומר, אני יודע שאני לא עומד בתנאים, אבל יש לי סדרה של סיבות שלדעתי
יכולות לגשר על הפער בתנאי הקבלה, שאני מבקש שתבחנו האם אתם מוכנים לקבל את זה וכן לאפשר לי הזדמנות להתקבל. פנייה לוועדה ניתן לבצע כל עוד רשומים לאוניברסיטה, זה לא כרוך בתשלום נוסף. אופציה אחרת זה בעצם ייעוץ לבחירת תחום לימודים, זה בעצם ליצור קשר עם אורית. לפעמים, אורית קצת דיברה על זה, נגע, אנחנו יודעים בערך איזה תחום אנחנו רוצים, אבל לא יודעים מה עוד יכול להביא אותנו. אני יודע שאני רוצה לעבוד עם אנשים, אבל אני לא יודע מאיזה עוד חוגים אני יכול להגיע לזה. אורית יכולה לפעמים לעזור, להכווין, לכוון, ולמצוא את החוגים שבסופו של דבר כן עומדים בתנאי קבלה, וגם מגיעים לאותו מקום. ואופציה שלישית זה הרשמה למכינה האוניברסיטאית שלנו, בעצם מקום שבו אפשר לשפר את תנאי הקבלה, ועל סמך זה להתקבל בשנה שאחרי זה. ויש לנו החלטה נוספת, שזה בעצם ללא החלטה, שאנחנו לא יכולים עדיין לקבל החלטה, משני סיבות. אחת, כי יש לנו שלבי מיון נוספים, יש חוגים שבהם יש רעיונות אישיים, למשל בריפוי בעיסוק, למשל בתוכנית אמירים מצטיינים של מדעי הרוח, כמובן רפואה, רפואת שיניים, ויש לנו, ולכן אנחנו יכולים לקבל החלטה ישר, כי אנחנו צריכים לחכות לתוצאות של השלבים הנוספים, ולפעמים יש שלב שבו במהלך הרישום אתם הצהרתם, אני הולך להיבחן בפסיכומטרי, אני הולך לשפר בגרויות, ובינתיים עוד לא הגיעו הנתונים האלה, ולכן אנחנו מחכים להם, ורק כשהם יגיעו, תיבדק שוב המועמדות שלכם, ותשלח הודעה עדכנית. אז בעצם איך אנחנו פונים לוועדת הערעורים? אם אני חוזרת למסך של 6 הריבועים הראשון שדיברתי, אם מקודם דיברנו על הרשמה לאוניברסיטה, יש לנו פה אופציה של דיון חוזר, אנחנו מזדהים על ידי התעודת זהות והקוד האישי שמקבלים במהלך הרישום, ופה אנחנו בעצם יכולים לצרף כל הסבר, מסמך ומשהו שלדעתכם יכול להיות חלק מההשפעה, שבשבילו אתם אומרים, נכון שאני לא עומד בתנאים, אבל בואו, יש לי פה איזשהו משהו ששווה לבחון אותו ולבדוק האם ניתן כן לבוא לקראתי ולאפשר לי להתקבל, בין אם אני יכול לבקש לשפר נתונים בשלב מאוחר יותר, בין אם יש לי פער קטן ויש לי סיבה למה אני רוצה, או כל סיפור אחר. שינוי עדיפות. יכול להיות מצב, בין אם התקבלתם ובין אם לא, שפתאום על הדרך נחשפתם לעוד כל מיני תחומים, לעוד כל מיני נתונים, ואמרתם דווקא מה שבחרתי זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה תחום אחר. שינוי עדיפות עושים כמובן באותו מקום, שינוי דרך האתר, זה כרוך בתשלום של 10 שקלים, וזה כפוף למצב ההרשמה בחוגים. אם החוג שפתאום אתם רוצים אותו הוא ברשימת המתנה, אז אפשר להירשם לרשימת המתנה, או אם הסגור לצערנו אי אפשר יהיה להירשם, כל עוד ההרשמה פתוחה, ונכון להיום רוב חוגי האוניברסיטה עדיין פתוחים לרישום, אז אפשר לבצע את השינוי של העדיפות. רגע, סליחה. וביטול הרשמה. התקבלתם אלינו, שילמתם אפילו מקדמה, ובסופו של דבר החיים שלנו, כמו שאתם יודעים, יכולים להביא לנו כל מיני הפתעות, ויש אפשרויות שלפעמים אתם אומרים, למרות שנרשמתי, למרות ששילמתי, בסופו של דבר אתם לא יכולים להתחיל ללמוד, יש אופציה לבצע ביטול הרשמה, החזר מקדמה במקרה של ביטול, תלוי במועד הביטול, וזה לפי הנחיות גם של ועדות מלץ ווינוגרד. עשינו את הכל, הסברתי לכם ככה בקטנה, ועדיין יש דברים שלא ברורים, לכל אחד יש יותר את הנקודה האישית שלו, אנחנו פה בשבילכם, יכולים ליצור איתנו קשר דרך המוקד הטלפוני, דרך הוואטסאפ, וגם לקבוע פגישה מקוונת. איך קובעים את הפגישה? באתר המידע שלנו, אם תראו פה למעלה, יש לנו תצרו קשר, מעביר אתכם לאתר, יש פה הנחיות לתיאום פגישה מקוונת, יש גם בעברית וגם בערבית, מגיעים בעצם לאופציה של בחירה, בוחרים את התאריך, את השעה, קובעים, ואנחנו יוצרים איתכם פגישה מקוונת. אז זה ככה, על רגל אחת, הליך הרישום והקבלה, השלבים שדיברנו, הדברים בדרך, ואם יש שאלות, אני אשמח בהמשך לענות עליהם. שיהיה בהצלחה. תודה רבה, שר. מכאן אנחנו עוברים לסקירה של כל נושא הסיוע והמעטפת הסטודנטים, המעונות, המלגות, הסיוע הכלכלי והאקדמי, וכל מה שחשוב להכיר רגע לפני שמתחילים את התואר. אני מתכבדת להעביר את רשות הדיבור לדיקן הסטודנטים, פרופסור גיא הרפז. גיא, הבמה שלך. שלום לכולם, נעים מאוד. אני אנצל את 10 דקות או 15 דקות הבאות לספק לכם את ההסבר שלי, שהוא לא אובייקטיבי ואולי גם לא צנוע, לגבי השאלה מדוע להגיע לאוניברסיטה העברית ואיזה סיוע תוכלו לקבל אצלנו. אני חושב שיש הרבה מאוד סיבות להגיע אלינו. הסיבה העיקרית היא שאנחנו אוניברסיטה מובילה בארץ וגם אוניברסיטה מובילה בעולם בכל מדד אפשרי. הסבר נוסף זה המגוון הדיסציפלינרי, במובן הזה שאתם יכולים להגיע אלינו וללמוד מגוון אדיר של תחומים, זה יכול להיות רפואה או רוח או משפטים או חברה
או חקלאות או אגריטק, ומנהל עסקים ומדעי המחשב ומקצועות מדעיים, ואפשר גם לשלב בין המקצועות ובעצם ללמוד אינטרדיסציפלינרי. הסבר נוסף שבעיניי הוא אולי ההסבר החשוב ביותר, הוא שיש לנו את הסטודנטים הטובים ביותר. לפעמים זה לא רק חשוב ללמוד עם המרצים הנכונים, אלא ללמוד עם הסטודנטים הכי טובים, כי הם ילוו אתכם לאורך כל החיים. הסבר נוסף הוא שהלימודים באוניברסיטה העברית הם גשר מצוין לקריירה, עוד מעט אני אדבר על מרכז הקריירה, אבל שוק התעסוקה יודע לזהות איכויות, הוא יודע לזהות בוגרים מצוינים, והוא מאוד מעוניין לקלוט בוגרים שלנו, והוא גם מתגמל אותם בהתאם. הסבר נוסף הוא הסבר של מעורבות חברתית ותוכניות מנהיגות. יש לנו איזו תדמית שהיא לא נכונה, כאילו אצלנו לומדים, הצטיינות, ובמוסדות אחרים יש מעורבות חברתית, המציאות היא מאוד שונה, הסטודנטים שלנו מבצעים מעורבות חברתית, לפעמים בהתנדבות, לפעמים בתמורה למלגה, לפעמים בתמורה לנקודות זכות. יש הרבה מאוד תוכניות מנהיגות מאוד מרשימות. הסבר נוסף הוא הבינלאומיות. האוניברסיטה העברית בירושלים, ואנחנו גאים בכך, אבל אנחנו חיים בעולם מאוד גלובלי, והחיים האקדמיים הם גלובליים, והחיים אחרי האקדמיה הם גלובליים, ואנחנו מאוד טובים בלהכשיר את הסטודנטים שלנו לעולם גלובלי, כולל תוכניות חילופי סטודנטים בכל העולם, תוכניות מדהימות. הסבר נוסף הוא ירושלים. אני חושב, אני לא אובייקטיבי, כי אני גר פה יותר מ-20 שנה, אבל ירושלים היא עיר מאוד מיוחדת, ואני חושב שהחוויה הסטודנטיאלית בירושלים היא גם מיוחדת. וההסבר האחרון הוא בעצם נוגע לסיבה שהזמינו אותי, הוא נוגע ליחס שאנחנו מעניקים. עכשיו עוד פעם, אני לא אובייקטיבי ואולי גם לא צנוע, אבל אני חושב שהיחס שאנחנו מעניקים לסטודנטים הוא יחס אישי ומכיל וחומל ותומך, ויש לנו הרבה מאוד מנגנונים לתמוך בסטודנטים. אני אפרט את אלו שנמצאים תחת דקנת הסטודנטים, שזה בעצם משרד שמעניק שירותים, כולל שירותי רווחה, לכל הסטודנטים בכל התארים, בעיקר לתלמידי הבוגר. אז השירות הראשון שאנחנו מעניקים זה מלגות על בסיס סוציו-אקונומי. הנחת העבודה שלנו זה שזה לא הגיוני בעליל, שמישהו לא יגיע לעברית רק בגלל כסף, או מישהו לא ישרוד את הלימודים שלו רק בגלל כסף. יש לנו מדור סיוע מפואר, כמעט כל אחד מ7 סטודנטים מקבל מלגת סיוע על בסיס סוציו-אקונומי, המלגה יכולה להיות צנועה, 4,000-5,000 ש"ח לשנה, ובמקרים מיוחדים היא יכולה לטפס עד 40,000 ש"ח וגם לפעמים יותר מזה, הכל על בסיס נתונים משפחתיים של המצב הסוציו-אקונומי. אז אם אתם מתקבלים אלינו, אתם מתבקשים לעקוב אחרי מדור הסיוע, מתי שיפתח את ההרשמה, להירשם, אי אפשר לקבל מלגת סיוע ללא רישום. שירות נוסף הוא המעונות. יש לנו מעונות שפרוסים בכל 4 הקמפוסים, בכל שנה נתונה אנחנו מאפשרים לקרוב ל7,000 סטודנטים לגור או במהלך כל השנה או חלק מהשנה במעונות, ואני חושב שזה פתרון מעולה, בעיקר למישהו שהוא לא ירושלמי ובשנה הראשונה. זאת אומרת, בשנה הראשונה שאתה עוד לא מבין מי נגד מי וקשה להתאקלם, אז אתה מקבל מעונות ליד האוניברסיטה או לפעמים גם בתוך הקמפוס של האוניברסיטה, וזה נגיש וזול יותר ובשירות מצוין. עוד פעם, ההיצע הוא קטן יותר מהביקוש, לכן אם אתם מתקבלים ורוצים את המעונות, כדאי לפנות כמה שיותר מהר. שירות נוסף הוא השירות הפסיכולוגי. לפעמים אדם בא עם איזה אתגר רגשי ומשתלב לתוכו גם אתגר אקדמי, והחיבור בין האתגר הרגשי לאקדמי יכול מאוד להקשות על לימודים. יש לנו שירות פסיכולוגי שמורכב מיותר מ50 פסיכולוגים, פרוסים ב4 הקמפוסים, הם מתמחים בלסייע לסטודנטים, הם תופרים את שעת הטיפול בהתאם ללוז של הסטודנט, והתעריף הוא זול יותר מהסקטור הפרטי, וגם אם צריך אנחנו מעניקים סבסוד. גם פה, אם תגיעו אלינו ואתם זקוקים לעזרה הזו, כדאי לדפוק על הדלת של השירות הפסיכולוגי כמה שיותר מוקדם, כי הביקוש הוא כאמור מאוד גבוה. שירות רביעי הוא לקויות למידה. הנחת העבודה שלנו זה שכ10% מהסטודנטים שלנו מתמודדים עם לקויות למידה משמעותיות, ואנחנו לא רוצים שבגלל לקות כזו או אחרת יהיה להם יותר קשה או שהם יצליחו פחות. לכן יש לנו יחידה ללקויות למידה והפרעות קשב עם 20 מומחיות, עוד פעם בכל 4 הקמפוסים, שמספקות ברמה הכי מקצועית וחינמית, גם אבחונים וגם ייעוץ וגם התאמות וגם הקלות וגם חונכויות, בשביל לאפשר לסטודנטים להתגבר
על כל האתגרים של לקויות והפרעות קשב. יחידה חמישית היא יחידת הנגישות, ה-accessibility. כל שנה אנחנו עוזרים לכ-1,000 סטודנטים שמתמודדים או עם נכות פיזית, או נכות רגשית, או מחלה כרונית משמעותית. ועוד פעם, זה ממש עבודה אישית, תפורה למידות הסטודנט, כדי לאפשר לו להתגבר על הנכות או המחלה, ויש שם הישגים פנומנליים. היחידה השישית זה המרכז לעיוור. אנחנו מסייעים מדי שנה ל-120 סטודנטים עם תעודת עיוור, בין אם מדובר בעיוורון מלא או לקות ראייה משמעותית, ויש האומרים שזה המרכז האקדמי לעיוור הטוב ביותר בעולם. יחידה שביעית היא היחידה לשוויון הזדמנויות, שהיא היחידה הגדולה ביותר שלנו, ובמובנים מסוימים גם החשובה ביותר. היחידה לשוויון הזדמנויות תעניק לכם שני שירותים מאוד מרכזיים. הראשונה זה חונכויות חינמיות לסטודנטים מתקשים. אנחנו מאוד פועלים ומאוד מאוד מצליחים בלצמצם נשירה. אם סטודנט מגיע בשנה הראשונה, סמסטר ראשון, קשה, הוא לא מצליח להתגבר על כל החומרים, הוא מבקש עזרה, ואנחנו נצמיד לו חונכויות ונאפשר לו להתגבר על האתגר האקדמי. הפונקציה השנייה של היחידה לשוויון הזדמנויות היא לספק מעטפת נדיבה ומגוונת, מאוד הוליסטית, לטובת סטודנטים שמשתייכים לאוכלוסיות מסוימות. זה יכול להיות סטודנט ערבי או סטודנט שהוא בוגר החינוך החרדי, בין אם הוא נותר חרדי או עזב את העולם החרדי, זה יכול להיות סטודנט ישראלי יוצא אתיופיה, זה יכול להיות סטודנט עולה, ויותר ויותר אנחנו מנסים לסייע לקבוצה שבשנים האחרונות היא בפוקוס שלנו, והיא סטודנטים שהם דור ראשון לאקדמיה. זאת אומרת, אנחנו רוצים למשוך מכל הארץ את המוחות הטובים ביותר, את הכישרונות הגדולים ביותר, שבעצם דור ראשון לאקדמיה. זאת אומרת, שני ההורים נטולי השכלה אקדמית, אולי הם פחות מכירים את המערכת, אבל יש להם את כל הפוטנציאל האקדמי, ואנחנו מאוד מעוניינים למשוך אותם, כי אנחנו חושבים שהאוניברסיטה העברית צריכה להיות הבית שלהם. יחידה שמינית היא המרכז לקריירה, רמזתי לזה קודם, יש לנו מרכז קריירה שמסייע לסטודנטים וגם לבוגרים, כדי לגשר את הדרך בין האקדמיה לבין עולם התעסוקה, גם להעניק לכם מיומנויות של קריירה, וגם לסייע לכם בהשמה מול מעסיקים מובילים ברחבי הארץ. והיחידה התשיעית והאחרונה היא יחידה למעורבות חברתית, שבה אפשר לבצע מעורבות חברתית משמעותית, או עבור מלגה, או עבור נקודות זכות. אז אלו בגדול השירותים שלנו. אני יכול להגיד ברמה האישית, זה טיפה מוזר להתחיל להשתפח ברמה האישית במפגש זום, אבל אני יכול להגיד שאני באוניברסיטה העברית כמעט 20 שנה, והאוניברסיטה העברית העניקה לי בית, והעניקה לי תחושת משמעות, והעניקה לי תחושת הצלחה, ובכל מקום שאני מסתובב באקדמיה ובעולם המשפטים ממנו אני בא, יש הערכה רבה לעצם העובדה שאתה מגיע מהעברית, ואני מאחל לכמה שיותר מכם להגיע אלינו ולזכות באותה תחושה שמלווה גם אותי. אז תודה רבה. אם יהיו שאלות קונקרטיות על השירותים שלנו, אז אנחנו נשמח לענות. תודה רבה, גיא. טוב, חברים, תודה. אנחנו עכשיו מתחילים את הסשן של השאלות והתשובות. אני רואה הרבה שאלות על חבר'ה ששואלים אם יש הקלטה של המפגש, אז כן, יש, ואנחנו נעביר אותה בהמשך במייל, אז ככה שתהיו רגועים. בעצם אני רוצה להציג את החברים הנוספים שהצטרפו אלינו למפגש, גם מצוות דיקנת הסטודנטים. יש לנו את עירית חרט, דיקנית המשנה ודיקנת הסטודנטים, אדריאן קרמר, מנהל המעונות, ושיר בצון מצוות האכלוס, רלי קרופ, מנהלת יחידת הסיוע הכלכלי, ודקר שמשון, מנהלת היחידה לשוויון הזדמנויות. הם כולם כאן כדי לענות על השאלות שלכם, יחד עם שר ואורית, גם מיכל כהן, ראש אגף השיווק והתקשורת, כאן כדי להשיב. אז אני מתחילה להקריא שאלות. אני רואה שאתם מרימים יד, אני בינתיים בשלב הזה עוברת לשאלות ששלחו לנו, אז עדיף לשלוח לי שאלות דרך ה-Q&A למטה, שימו לב. האם אפשר לקבל איזשהו הסבר על ועדת החריגים? נראה לי זאת שאלה לשר, נכון? כן, השאלה מה ההסבר הנדרש. ועדת הערעורים, כמו שאמרנו, ועדת ערעורים שווה ועדת חריגים, דיון חוזר, זה פשוט אותה מינוח לאותה ועדה. הוועדה, כמו שהסברתי, דנה במקרים בהם מועמד לא מתקבל לאוניברסיטה, ומבקש כן דיון נוסף על סמך נתונים שלא באו לידי ביטוי בבחינה הראשונית. אם יש שאלות קצת יותר קונקרטיות שאני אוכל למקד את התשובה,
מוזמנים לשאול ואני אשמח לעזור. גיא, אם אתה רוצה להוסיף? כן, אני אוסיף לדברים ששר, בילינו היום בבוקר כמה שעות טובות בוועדה הזו. הוועדה הזו בעצם מאפשרת לסטודנטים לגשר על פער בין הנתונים שלהם לבין נתוני הקבלה. עכשיו, אם מישהו מגיע עם פסיכומטרי 400 לפקולטה שצריכה 750, לא נוכל לעזור לו, אבל באופן כללי אנחנו דנים בכל מקרה, בכל בקשה, בכובד ראש, והגישה שמלווה אותנו היא גישה של בית הלל. אז אם מישהו קרוב לסף קבלה ויש לו סיבות טובות מדוע הוא חושב שאנחנו צריכים להתחשב בו ולהקל, אז אתם מאוד מוזמנים לפנות אלינו, ואנחנו מבטיחים שנטפל בכל בקשה בכובד ראש ועם כל תשומת הלב. תודה חברים. שאלה הבאה לצוות המעונות, האם אפשר לעבור לגור במעונות האוניברסיטה לפני הכניסה ללימודים? אדריאן, לא שומעים אותך? שלום. כעיקרון כן, והכוונה היא לימים הקרובים, לא בסדר גודל של תקופות ארוכות של חודשים. אם יש מקרים מסוימים שמחייבים את זה בגלל נסיבות אישיות, אז אפשר לפנות אלינו, והרבה פעמים אנחנו מציעים פתרון. מעולה. שאלה נוספת לשר, איך ניתן לדעת אם בקשת התשלום למקדמה שלי מתוך הפיקדון הצבאי נקלטה והתקבלה? ברגע שהתשלום ייקלט באוניברסיטה, אז יהיה חיווי גם באזור, במידע האישי שהמקדמה התקבלה. ברגע שאתם מקבלים בעצם את ה-SMS מהקרן להכוונת חיילים משוחררים שהתשלום בוצע, הוא אמור להגיע אלינו תוך כשבוע, או תוך 7 ימי עסקים אם אני לא טועה. אם אתם רואים, אם אתם עוקבים אחרי זה אחרי שבוע ועדיין אין חיווי, אתם מוזמנים לפנות אלינו, אנחנו יכולים לבדוק מה הסטטוס ומה המצב, ונעדכן אתכם ברגע שזה מגיע. שר, אני רק אוסיף שאלה נוספת שמרגישה לי דומה, אבל התשלום ממדים ללימודים גם דרך אתר משרד הביטחון, האם המקדמה היא חלק משכר הלימוד, אם אפשר לשלם את זה גם? את המקדמה? ככל הידוע לי, ממדים ללימודים זה לא חלק מהמקדמה, זה רק לשכר הלימוד, אבל זה יותר שאלות של שכר לימוד שאני פחות בקיאה בהם, אז אני לא רוצה סתם לתת מידע מוטעה. רצוי בדרך כלל לבדוק אם נותן המלגה, זאת אומרת צריך לפנות למדים ללימודים והם ידעו לעשות את ההכוונה ואת ההפניה הנכונה. תודה. הרשמה למעונות עדיין פתוחה, חברים? ההרשמה למעונות כל הזמן פתוחה, ככל שאפשר להירשם למעונות רק אחרי שהם מתקבלים לאוניברסיטה, והיא למעשה לא נסגרת, אלא אם כן כבר לא נשאר מקום. שוב, כמו שאמרתי קודם, וזה נכון לגבי כל שאלה שקשורה למעונות, במקרים ספציפיים שהם טיפה בעייתיים, כי מחכים לאיזושהי ועדה, כי לא השתחררו עדיין מהצבא ומחכים לציון מהפסיכומטרי ורוצים איזשהו פתרון נקודתי, אנחנו תמיד יודעים לתפור איזשהו פתרון מתאים. יש פה שאלה, תודה אדריאן, יש פה שאלה בנושא לקויות למידה, לפרט יותר על ההתאמות, מתי מרגישים את האבחונים, איך עושים את זה? כל המידע מופיע באתר של היחידה ללקויות למידה, אפשר לכתוב היחידה ללקויות למידה. באופן כללי צריך לתקף אבחונים שקיימים, ככל שאנחנו נסכים לתקף אותם, או להגיע אלינו ולבצע אבחון כמה שיותר מוקדם. אפשר לפני תחילת הלימודים, האבחון עולה כסף, ואם מישהו הוא במצב כלכלי מאותגר כל כך שהוא לא יכול לשלם על האבחון, שיכתוב לי ואנחנו נמצא דרך לסבסד אותו. יש הרבה שאלות שנוגעות להטבות למילואימניקים, אז אולי אם אפשר להרחיב קצת בנושא הזה. כן, אני יכול לדבר על הטבות למילואימניקים 3 שעות, אז אולי אפשר למקד את השאלה, כי זה אין סופי. אז אולי אני אגיד כמה מילים על ההטבות למילואימניקים. בעצם מה שעשינו זה, האוניברסיטה יצאה במגוון של מאוד מאוד רחב של הטבות והקלות למילואימניקים. בעצם כל סטודנט שלומד היום יש לו מחשבון אישי שלו, שהוא יכול להיכנס ולהכניס את הנתונים שלו, והוא רואה בדיוק מה מתאים לו באיזה חוג. יש לנו גם רכזי מילואים שמטפלים באופן פרטני בכל שאלה ובכל בעיה שמתעוררת, וגם לא, זאת אומרת גם פרואקטיבית בודקים עם משרתי המילואים שאכן מצליחים לצלוח את הסמסטר. האוניברסיטה העברית עשתה מעל ומעבר, הרבה מעבר לאוניברסיטאות אחרות בכל מה שקשור למילואימניקים, ואנחנו נמשיך לעשות את זה כמובן בסמסטר ב', וככל שהמלחמה תימשך,
נקווה כמובן שלא, גם בשנה הבאה. את כל הפרטים אתם יכולים לראות באתר הראשי של האוניברסיטה העברית, יש שם גם את המתווה של המל"ג וגם את המתווה שלנו. יש באמת תפריט מאוד מאוד עשיר של הטבות למילואימניקים. תודה, מיכל. שאלה קשורה, האם עוד אפשר להירשם לאוניברסיטה עם הפסיכומטרי של יולי הקרוב? שואלת מילואימניקית. אז זה תלוי כמובן באיזה חוגים, זאת אומרת בחוגים שיהיו פתוחים להרשמה, כמובן שיהיה אפשר, במסגרת למה שקצת דיברה מיכל, גם אנחנו מבחינת מילואימניקים, אנחנו מאפשרים להם בעצם לפנות אלינו ולשמור מקום בעצם, יש לנו מתווה של שמירת מקום למילואימניקים, לאפשר להם לגשת ולהיבחן בפסיכומטרי ביולי או בבגרויות קיץ, וגם זה יכול להיות רלוונטי כמובן לחוגים שיסגרו לרישום, זאת אומרת כל עוד נרשמים בזמן שההרשמה פתוחה, מגישים בקשה להיכלל במתווה ובעצם אנחנו מבטיחים לשמור מקום, גם אם החוג נסגר להרשמה, ברגע שמגיעים בעצם הנתונים החדשים, אם עומדים בסעיפי קבלה, יהיה אפשר להתקבל לשנה הקרובה, ללא בעיה. תודה רבה. שאלה נוספת שקשורה לנגישות, אם צריך להגיש בקשה לנגישות, איך זה מתבצע? עוד פעם, אפשר להיכנס לאתר של הנגישות, מספקים את כל המסמכים, זה דיסקרטי לחלוטין וכדאי להיות כמה שיותר מפורט וכמה שיותר ממוסמך. במקרים מתאימים אנחנו מתייעצים עם רופא תעסוקתי שנמצא אצלנו. אני כן אגיד לגבי לקויות למידה וגם לגבי נגישות שזה לא כמו בתיכון, ששם יש איזו נוסחה מתמטית שאם יש לך דופק אז אתה מקבל התאמה. אצלנו זה יותר רציני ואנחנו באמת מתקפים את המידע ומעניקים את ההתאמות, כולל התאמות והקלות משמעותיות מאוד למי שבאמת זכאי לזה. אבל כדאי לפנות כמה שיותר מהר. זאת אומרת, מהרגע שסטודנט יתקבל לאוניברסיטה העברית, אפשר לפנות ליחידת הנגישות ולהתחיל להריץ את התהליך, כדי שביום הראשון לתחילת הלימודים הוא כבר יהיה עטוף כמו שהוא צריך להיות. אני אוסיף אם מותר לי לגבי הנגישות, שגם בקשות מיוחדות על בסיס נגישות למעונות, אפשר להגיש ישירות ליחידת הנגישות ומעבירים להנהלת המעונות את ההמלצות, וביחד אנחנו נותנים את התשובות והפתרונות. ומי שבאמת צריך, חשוב מאוד לפנות ליחידת הנגישות כמה שיותר מוקדם. יש פה בקשה, אם אפשר לתת דוגמאות למלגות אפשריות לתואר ראשון, ואני אחבר את זה עם עוד שאלה, שחבר'ה שאלו מתי נפתחת הרשמה למלגת ראשונים לאקדמיה או למלגת רחל וסלים בנין. מערכת המלגות תיפתח ב1 ליוני. סטודנטים מתקבלים, גם סטודנטים מתקבלים חדשים וגם ותיקים יקבלו מייל מאיתנו. ההגשה מתבצעת דרך המידע האישי. אחרי שסטודנט מגיש את הבקשה, אנחנו בוחנים את כל הנתונים שלו, את הרקע ממנו הוא מגיע, ומתאימים לו מלגה בהתאם לנתונים שעולים מהטופס בקשה. אחרי שסטודנט מגיש טופס בקשה ראשוני, אנחנו יוצרים קשר ומבקשים תוספת של מסמכים, שיגיש מסמכים, תלושי שכר של ההורים, תלושי דוחות של עו"ש מהבנק, וכל מיני מסמכים נוספים שמאמתים בעצם את הבקשה. ולאחר שהבקשה שלו נבחנת, אנחנו מתאימים לו מלגה בהתאם לנתונים. תודה רלי. אדריאן, שאלה נוספת, נרשמתי למעונות לפני כחודש, מתי אמורים לקבל הקצאה? אם הוא נרשם לפני חודש, עד אחרי יום עצמאות יהיו תשובות. ושאלה נוספת בהקשר הזה, מה תהליך ההרשמה למעונות ומתי אמורים להירשם? כל אחד יכול להיכנס לאתר המעונות ולהירשם מתי שהוא רוצה. התנאי, כמו שאמרתי קודם, הוא שיתקבל לאוניברסיטה. איזו עוד שאלה הייתה? סליחה? שואלים מתי לעשות את זה, יש פה חבר'ה ששאלו איך מעסיק נרשמים. ככל ההמלצה שלנו, מאחר והמקומות הם מוגבלים, ההמלצה שלנו היא להירשם כמה שיותר מוקדם כדי להבטיח מקום. עד הראשון, התשובה כוללת שובר מקדמה, שברגע שהסטודנט משלם את המקדמה, יש כבר הסכם בין האוניברסיטה לסטודנט, שאת אותו הסכם למעשה הסטודנט עד 1 באוגוסט יכול לבטל אותו ולקבל את כל המקדמה בחזרה. זאת אומרת שגם מי שלא בטוח שרוצה לגור במעונות,
ההמלצה שלנו תמיד היא קודם כל שיהיה לך מקום בטוח שתוכל לגור בו, אחר כך עם השקט הזה אתה יכול ללכת ולחפש מקומות חלופיים, ועד הראשון באוגוסט יש לך תמיד זמן לבטל. האם אפשר לעזוב את המעונות באמצע השנה, במקרה ואני לא מרוצה? כן, זה עד לתאריך מסוים בסמסטר ב' אפשר בהודעה של חודש מראש. מעבר לתאריך הזה גם אפשר, אבל יש איזשהו תשלום קדימה. מי שרוצה יותר פרטים הוא מוזמן או לכתוב לנו או להיכנס לאתר ולהסתכל את ההסכם מגורים שם, הכל מפורט שם. יש גם שם שאלות ותשובות שמי שרוצה גם יכול ישירות משם. תודה, אדריאן. יש המון שאלות שנוגעות למעונות בתוך הסשן של ה-Q&A, אז ככה אם אתה והצוות יכולים גם להיכנס ולענות אולי בכתב, זה גם יעזור. יש פה שאלה לגבי קורסי אנגלית וקורסים בכללי, מתי נפתחת ההרשמה לקורסים של התואר? איך זה עובד? אני אענה על זה. בעיקרון ההרשמה לקורסים מתבצעת בדרך כלל במהלך חודש ספטמבר. מתבצעת ההרשמה גם לקורסים וגם קורסים הרגילים וגם קורסי האנגלית, והיא בעצם מתבצעת עד פתיחת שנת הלימודים, כולל השבועיים הראשונים. זאת אומרת, גם במהלך השבועיים הראשונים, הוא ניתן לבצע שינויים ולהתאים את מערכת השעות לפי מה שמתאים ומה נדרש. יש פה שאלה נוספת לשר. אם לפי מחשבון הקבלה אני מתאים, זה אומר שאני בהכרח אתקבל? כל עוד נרשמים והחוג פתוח להרשמה, בהחלט. זאת אומרת, זה לא... אם הם בודקים את סיכויי הקבלה וכתוב שעומדים בסף, ועומדים בכל שאר תנאי הקבלה נוספים, דרישות אנגלית, עברית וכו', כמו שמפורט, ונרשמים בהרשמה רגילה, אז אכן מתקבלים. שאלה נוספת על המעונות. כמה שותפים צפויים להיות בחדר המעונות, והאם ניתן לגור במעונות עם בני זוג? עם הבני זוג, כעיקרון כן, התנאי הוא ששני בני הזוג יהיו סטודנטים פעילים באוניברסיטה העברית בהיקף של מעל ל-35%. ואם אמרתי קודם שכדאי להירשם מוקדם, הסיבה שזה התנאי לגבי הזוגות זה בגלל הביקוש הרב שיש למעונות. ושוב פעם, סליחה, הבנתי את השאלה הראשונה. גם אני, יש פה רצף מטורף. אם אפשר לגור עם בני זוג, ומתי מקבלים מפתח? לא, הייתה שאלה, לא, כמה שותפים, כמה שותפים, כמה שותפים, נכון. זה, שוב, אפשר להיכנס לאתר, יש שם גם בסרטונים, גם בתמונות וגם בכתב את כל המידע. יש את כל הסוגים, יש דירות עם 2 שותפים, עם 4 שותפים, עם 5 שותפים. יש את כל הסוגים וזה גם תלוי בקמפוס. הכל מפורט באתר. יש פה מישהו שאומר שיש לו בעיות רפואיות שמפריעות למחיה בחדר עם שותף, האם יש דרך לקבל חדר במעונות לבד? אז בדיוק כמו שאמרתי קודם, כעיקרון כן, צריך לפנות ליחידת הנגישות, יחידת הנגישות פונה אלינו עם המלצה מקצועית, ואנחנו ביחד מחפשים פתרון. תודה, אדריאן. שר, יש פה מישהו שואל שאלה קצת על כמעט להגיע לסף הקבלה, זאת אומרת, מי שיש לו סיכוי קבלה צמוד לסף, אבל מהצד השלילי, יש לו סיכוי להתקבל בשלב הראשון? בשלב הראשון של הבחינה אוטומטית לא, אבל בשביל זה באמת יש את ועדת הערעורים. אם יש משהו נוסף שיכול לגשר על אותו פער, אפשר לפנות לוועדה ולבדוק את זה, או כמובן שיפור נתונים לאורך הדרך, אם יגיעו נתונים חדשים שמאפשרים את הקבלה ואז עוברים את הסף, ואז לא תהיה בעיה. איך נעשית בנייה של מערכת למי שילמדו ביותר מקמפוס אחד, גבעת רם, הר הצופים? שאלה טובה. אני אנסה לענות על זה, כי פחות התחום שלי. בדרך כלל משתדלים ליצור כל מיני מסלולים מובנים, בעיקר כשיש שילובים שהם יותר נפוצים, ואז תוכנית הלימודים נבנית כבר כדי להתאים את זה. לרוב מצליחים ליצור את זה, זאת אומרת, חקירה של השנתון שמפורסם, מצליחים ליצור יום מרוכז בקמפוס כזה, קמפוס אחר, יש שאטלים שהדיקנט מפעיל של מעבר בין הקמפוסים, מטרה זה לא לעבור בין שיעור לשיעור, אבל מצליחים ליצור בדרך כלל או ימים מרוכזים, או בוקר בקמפוס אחד, מעבר לקמפוס אחר, ומצליחים ליצור בעצם את מערכת השעות. שאלה נוספת, מתי מעלים את השנתון לשנה הבאה? אני יכולה להוסיף שנייה רק על הנקודה של התאמת מערכת.
היום יש הרבה שיעורים שהם מבוצעים באופן היברידי, זאת אומרת שהם מבוצעים גם באופן מקוון וגם בכיתות עצמם, ואז יש הקלטות לכל שיעור. אז הרבה פעמים אם יש חפיפה בשיעורים מסוימים שאתם בקמפוס אחד, אז ניתן לקבל את ההקלטה של השיעור בקמפוס השני, וככה לפתור את הבעיה הזאת, ולצמצם לכם מעברים בין הקמפוסים, למרות שכמו ששר אמרה, זה בהחלט משהו שהוא אפשרי. תודה, אורית. עדי, שנייה רגע, אני רק מתערבת, פשוט מישהו פה שאל את זה כמה פעמים, ואני לא מצליחה למצוא את זה בצ'אט. שואלים אם יש פה מלגות לתושבי העוטף ותושבי הצפון המפונים, בוודאי. בוודאי, שלחתי כבר באחת התשובות, זה אמור להיות לכם איפשהו, ואם לא, אז פשוט תעשו בגוגל מלגות האוניברסיטה העברית, הכל נמצא שם, אז בוודאי, כן. יש לנו מלגות מיוחדות גם לתושבי פריפריה, מלגות גם לסטודנטים שמגיעים כמובן מאזור העוטף, ויש מגוון מלגות, ואפשר להיכנס לפורטל המלגות תחת האתר, ולשוטט שם ולראות קצת את המבחר שיש לנו. יש פה שאלה לגבי מלגת שוליך, סליחה, אני לא מכירה, האם אפשר להירשם עדיין, אם אני מילואימניקית יש הקלות או עדיפות? שוב פעם נקטעת לי, את יכולה לחזור לשאלה? יש דבר, מלגת שוליך, יכול להיות? שוליך. שולי. סליחה. מלגת שוליך זה מלגת מנהיגות, הצטיינות לסטודנטים מצטיינים. ההרשמה לשנת הלימודים הבאה נסגרת ביום ראשון, זאת אומרת שמי שכבר יש לו נתונים של פסיכומטרי ובגרות יכול עדיין להירשם, ואנחנו מתחילים את התהליך, כן. זו מלגה שמיועדת לתחומים ספציפיים, מדעי המחשב, הנדסה, מדעי הטבע, תחומים מסוימים במדעי הטבע ותחומים מסוימים בחקלאות. אז אם מישהו עומד באמת בקריטריונים האלה, יש גם פרטים באתר, בפורטל המלגות, יכול להגיש עדיין, המלגה עדיין פתוחה. תודה רלי. האם פסיכומטרי יולי / בגרויות קיץ יאפשרו רישום לשנה הקרובה, וגם, אתם שואלים שאלות, זה קופץ, וגם עד איזה מבחן אמירם אפשר לגשת בשביל שיחשב לשנה הקרובה, בהנחה שיש ציון לפסיכומטרי ורוצה לשפר לפחות קורסים. אוקיי, אז מילואימניקים כבר ציינו, זאת אומרת כל מי שנכלל במתווה המילואים יוכל לפנות אלינו להיכלל במתווה ולגשת לפסיכומטרי יולי ובגרויות קיץ ונשמור לו מקום, גם אם חלילה החוגים ייסגרו להרשמה. במקרים שחוגים לא נסגרים להרשמה, כל עוד החוגים פתוחים ויגיעו נתונים חדשים, יהיה אפשר בעצם להשתמש בהם ולהתקבל. בנוגע לשיפור האנגלית, כל עוד יש רמת אנגלית לקבלה, אפשר לשפר את רמת האנגלית, מומלץ עד תחילת סמסטר א', כדי שבמקרה ולא מצליחים לשפר את האנגלית ונדרשים לקחת קורסים, יהיה אפשר לקחת אותם במהלך סמסטר א' או ב', מה שיותר מתאים במערכת השעות. תודה. בבדיקה, אם התנאים מספיקים לקבלה לתואר, במקרים מסוימים כתוב גם זכאות למלגת הצטיינות. זה בטוח או שזה בערך? אם יש לי קצת מעל, אז בטוח יהיה את המלגה, ואם זה קצת מתחת, אז בטוח לא? אני לא בטוחה אם זה מלגת הצטיינות או מלגה של רלי. אם זו הכוונה למלגת הצטיינות, מלגת הצטיינות, מי שזכאי, יהיה כתוב לו במכתב הקבלה, אתה זכאי למלגת הצטיינות, יהיה לו את החיווי, יש לנו בעצם 2 מלגות על סמך נתוני קבלה, שנקרא פרס חוגי, שזה 50% שכר לימוד, ופרס פקולטאי, זה 100%, זה לשנה אחת, זה על סמך נתוני קבלה בלבד, וזה פשוט במכתב הקבלה, יופיע חיווי, אתה יכול בעצם, אתה זכאי לזה. ואיך מקבלים את המלגה? זה אוטומטי? המלגה אוטומטית ברגע שנרשמים לקורסים, כדי להיות זכאים למלגה, חייבים לשלם מקדמה כדי לשמור מקום, ולאחר מכן בעצם בעת הרישום לקורסים רואים שיש תוכנית מלאה, לפחות 90% שכר לימוד, ואז זה אמור אוטומטית להתעדכן, לא צריך לפנות ולבקש את זה. תודה. עוד שאלה לגבי מלגות, בקשר למלגת אימפקט, האם אפשר להגיש בקשה לפני השנת לימודים או שרק במהלך שנת הלימודים? מלגת אימפקט זו מלגה חיצונית, וכדאי להיכנס לאתר של קרן אימפקט ולקבל שם את כל הפרטים, וההגשה מתבצעת דרך האתר שלהם. עד כמה שידוע לי, ההרשמה כבר נפתחה, אז אפשר כבר לקבל שם, להגיש ולקבל כל המידע. אוקיי, יש פה שאלה שאלה אחת בעצם שהיא 2 לשר, התקבלתי לעדיפות השנייה שלי אבל לא לראשונה. אם לא שילמתי את המקדמה למה שהתקבלתי, אם זה הולך להשפיע על ההתקבלות שלי לעדיפות הראשונה, העדיפות הראשונה כנראה זה עדיין בבחינה,
ומתי תעדכנו אותנו על הרעיונות הנדרשים לכמה חוגים? אוקיי, לא בטוחה שהבנתי את הסוף, אבל את ההתחלה זה ככה, כל עדיפות נבחנת בפני עצמה. זאת אומרת, אם התקבלתם בינתיים לעדיפות שנייה, אנחנו ממשיכים לטפל בעדיפות הראשונה כמו שהיא, זה לא משפיע, בין אם שילמתם מקדמה לעדיפות השנייה ובין אם לא. כל עדיפות, המטרה שלנו בסופו של דבר זה לקבל אתכם לעדיפות הגבוהה ביותר, בין אם התקבלתם לעדיפות שיותר נמוכה או לא. לגבי רעיונות, תלוי באיזה חוגים. זאת אומרת, יש חוגים שמרכזים את זה, למשל רוקחות תוכנית המצוינות, שזה מסלול מואץ לתואר שלישי, ההרשמה נסגרת כמעט אמצע יולי, ורק אחרי זה יתקיימו הרעיונות, גם תוכנית אמירים מצטיינים. לעומת זאת, בריפוי בעיסוק מזמנים כל הזמן, רפואת שיניים גם נעשה בצורה מרוכזת, אז כל חוג יש לו קצת התנהלות שונה. אתה יודע, אנחנו חוזרים קצת למעונות. אדריאן, יש המון שאלות שקשורות אני כל הזמן... הנחות, להירשם כחברים. אם אפשר קצת אולי שתדבר על זה קצת. אני בדיוק עניתי עכשיו על לא מעט שאלות תוך כדי בכתב, אז אפשר גם להסתכל. מה הייתה השאלה? אם יש הנחה לזוגות, אם אפשר להירשם חברים, אחד לומד באוניברסיטה, אחד לא, אם אפשר להירשם בכלל חברים בצוות, יש הרבה שאלות בהקשר הזה, אז אולי... ככה, אם מדובר על זוגות, כבר הסברתי קודם, התנאי הוא שהשני בני הזוג יהיו סטודנטים פעילים באוניברסיטה העברית. אם מדובר בשני סטודנטים שסתם בא להם לגור ביחד ושניהם זכאים למעונות, אז כן, אחרי שהם מתקבלים למעונות הם יכולים לבקש, ואנחנו מאוד משתדלים לשבץ אותם ביחד באותה דירה. אם הכוונה לדירות מעורבות של בנים בנות, גם זה אפשרי, אנחנו מאפשרים את זה כל עוד יש ביקוש לזה. אוקיי. אם עושים תואר דו-חוגי בשנה א', יש אפשרות בשנה ב' לעבור לתואר חד-חוגי בכל אחד מהם? זה דברים שהם יותר אקדמיים במעבר של כל פקולטה עם התנאים שלה. יש חוגים שזה אפשרי, יש חוגים שזה לא אפשרי, פשוט צריך לבחון מול אותו חוג. כל פקולטה יש לה את התנאים שלה למעבר למסלול שהוא חד-חוגי. רגע. אדריאן, אם בשנה א' אני לא גרה במעונות, עדיין תהיה לי אפשרות לגור במעונות בשנה ב'? כן, יש גם באתר, בתקנון, פירוט של שנות הזכאות למעונות לסטודנטים. לתואר ראשון, רוב התארים שהם 3 שנים, הזכאות היא בדרך כלל ל4 שנים, ותארים אחרים כמו תואר שני 2, אז זה 3. אם זה תארים מיוחדים שהם נמשכים יותר מ2, בדרך כלל אנחנו נותנים גם שנה מעבר לשנות התואר הרגילות. זאת המדיניות נכון לעכשיו, כך שמי שרוצה להירשם למעונות גם בשנה השלישית שלו, וגם אם הוא לא יתגורר קודם, אין שום בעיה. יש חבר'ה ששואלים האם אפשר לבוא לראות את המעונות. אז עניתי עכשיו פעמיים על השאלה הזאת, כולל מייל וטלפונים לאן לפנות. כן, אפשר לתאם סיורים במעונות, אנחנו ממליצים לבוא ולהתרשם, ומי שקצת קשה לו לפחות שיסתכל על הסרטונים שיש לנו באתר, ועדיין הכי טוב זה לבוא ולראות ולחוש את זה בעיניים ממש. עדי, אני שנייה רגע נכנסת פה עם שאלה לשר. שר, יש שאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן לגבי הפיקדון הצבאי והשירות הלאומי. איך הם בעצם מממשים או מתי, הם מבקשים הסבר מתי הם מממשים את הפיקדון. אוקיי, מבחינת, אני לפחות אתחיל בחלק שלי במה שאני יותר בקיאה. ברגע שמועמד בעצם מתקבל לאוניברסיטה, בהודעת הקבלה שנשלחת אליו, יש חיווי של סכום המקדמה שהוא נדרש לשלם. כמו שאמרנו, לרוב המועמדים זה 3,811 ש"ח, שזה חלק משכר הלימוד, ויש שם בעצם קישור למידע אישי. בתוך המידע האישי יש רובריקה שנקראת תשלום מהפיקדון, ושם יש הסברים ומצגת מאוד מאוד מפורטת. זה בעצם מזינים שם את הפרטים, זה מעביר אתכם לאתר של הקרן להכוונת חיילים משוחררים, שם מאשרים את זה, ואז מקבלים SMS, מתחברים, מקבלים SMS, ובעצם ככה מבצעים את התשלום של הפיקדון. הפיקדון מועבר אלינו ישירות ממשרד הביטחון, וזה מתעדכן בחשבון שכר הלימוד. כנ"ל בסופו של דבר אותו תהליך אמור להיות גם במהלך שנת הלימודים, כשרוצים לשלם בעצם את שכר הלימוד עצמו, נכנסים למידע האישי, אם יש כל מיני סוגי תשלומים, יש כאלה שרוצים לשלם את מלוא שכר הלימוד ישר, יש כאלה שרוצים לשלם את זה בחלקים מסוימים,
מזינים את הסכום, בין אם בוחרים את הסכום שקיים ובין אם בוחרים סכום חלקי, שוב מעבירים אתכם לאתר, עושים שם את התשלום, את מה שנדרש, וזה מועבר אלינו. הייתה איזו שאלה, אני לא יודעת אם ראיתם, הייתה שאלה ששאלו אם אפשר לשלם סכומים חלקיים מהפיקדון, לפחות לטובת המקדמה, אז לטובת המקדמה זה בלתי אפשרי, זה סכום שהוא חייב להיות משולם במלואו, אבל כמובן שאפשר לבצע את זה אחר כך לטובת שכר הלימוד. יש פה שאלה שקשורה להכנה לשנת הלימודים. הבנתי שלתואר מדעי המחשב וביולוגיה חישובית יש קורס אינרטו, הכנה לשנת הלימודים. איפה ניתן למצוא אותו? אני לא רואה אותו לא במייל או באזור האישי. מישהו מכיר? יכול לתת על זה מענה? אני לא מכירה אינרטו, אני יודעת שיש כל מיני חוגים במדעי הטבע, אני יודעת שמתמטיקה ומדעי המחשב ועוד איזה כמה, שכן עושים שם קורסי הכנה בקיץ, בעיקרון כבר במכתב הקבלה אמור להיות להם חיווי על הדבר הזה, וגם אם לא, מהחוגים עצמם ייצרו איתם קשר לקראת הקורסים עצמם, ישלחו להם מידע בעצם על הקורסים האלה, יאפשרו להם, ייתנו להם את המידע, ובעיקרון הפקולטה עצמה תדע להסביר הכי טוב, כי זה באמת משהו שהם יוזמים ומכינים, אז רצוי לפנות אליהם. יש הרבה שאלות שנוגעות על הנושא של העדיפויות, איך זה משפיע, איך זה עובד, תוכלי קצת לפרט על זה טיפה. אוקיי, אז ככה, כמו שאמרנו, יש לנו יכולת לבחור עדיפויות. יש לנו עד 3 עדיפויות בעצם במערכת הרישום, כאשר המטרה שלנו באוניברסיטה זה לאפשר לכם להתקבל לעדיפות הגבוהה ביותר. עדיפויות יכולות לכלול עד 5 חוגים שונים שיכולים לחזור על עצמם, זאת אומרת, אני מדברת כרגע כמובן רק על תואר ראשון, 2 עדיפויות שהן דו-חוגיות ועוד עדיפות אחת שהיא חד-חוגית. לא חייבים למלא את כל העדיפויות, אפשר למלא 1, אפשר למלא 2, אם התקבלתם כבר לעדיפות הראשונה, אז אנחנו לא בודקים את העדיפויות השניות, אלא אתם כן תראו חיווי האם אתם יכולים להתקבל לעדיפות או לא, אבל בעיקרון שומרים לכם מקום בעדיפות הכי גבוהה. אז קבלתם לעדיפות השנייה, הלכתם, שיפרתם נתונים, פניתם לוועדת אירועים או כל דבר כזה, הקבלה תעבור לעדיפות הגבוהה ביותר, זה משהו שקורה אוטומטי, לא צריך לפנות, לא צריך לבקש את זה. שילמתם מקדמה דרך אגב לעדיפות נמוכה יותר, ועכשיו התקבלתם לעדיפות הגבוהה, המקדמה עוברת לשם ישירות, זה לא תשלום נוסף, זה אוטומטית עובר מאחד לשני, וזה שומר מקום פשוט באוניברסיטה, מחוג אחד, מעביר את המקום לחוג האחר. מקווה שזה עוזר קצת. להסבר. תודה שר, יש פה שאלה לרלי. רלי, האם אפשר להגיש בקשה לכמה מלגות בו זמנית? ההגשה היא אחת. סטודנטים ברגע שהם מתקבלים לאוניברסיטה, הם מקבלים סיסמה וקוד וסיסמה, והם יכולים להיכנס דרך המידע האישי ולהגיש בקשה אחת. אנחנו ביחידת הסיוע מקבלים את כל הנתונים של הסטודנט, ואנחנו מתאימים לו את המלגה הנכונה ביותר, בהתאם לנתונים שהוא מגיע איתם. אי אפשר להגיש כמה בקשות למלגות סיוע, זאת אומרת, אם מדובר במלגות מעורבות חברתית או מלגות הצטיינות, זה מלגות אחרות שלא קשורות ליחידת הסיוע, אנחנו מדברים פה רק על מלגות סיוע בלבד. יש לנו קרנות שונות ויש לנו מגוון תוכניות, אנחנו עושים את ההתאמה של הסטודנט לקרן ולמלגה המתאימה ביותר, בהתאם לנתונים שהוא מגיע איתם. יש לנו מלגות שקשורות למקום מגורים, עיר מגורים, יישוב, תחום לימודים, אנחנו פשוט עושים את ההתאמה. אז אין צורך להגיש כמה בקשות, בקשה אחת, ואיתה אנחנו יוצאים לדרך. עוד בנושא של המלגות, הזכרתם מעורבות חברתית עבור מלגה או נקודת זכות, האם גם זה נשלח במייל בתוך מערכת המלגות? בנוגע למלגות של מעורבות חברתית, זה תחת היחידה למעורבות חברתית ולא תחת יחידת הסיוע, פרטים אפשר למצוא באתר של היחידה למעורבות חברתית תחת דיקנת הסטודנטים. תודה רבה. עדי, אני יכולה שנייה להסביר משהו, כי ראיתי שאלה שחוזרת על עצמה. יש הרבה חבר'ה ששואלים, אוקיי, התקבלתי עכשיו, מה קורה איתי הלאה? אז ככה, אולי זה ייתן מידע להרבה. בעיקרון קבלה, כבר עכשיו התקבלתם, אתם משלמים את המקדמה, שומרים מקום. כמו שהוא הסביר כבר אדריאן, אפשר כבר להירשם למעונות, אפשר לפנות למלגות הסיוע, ובינתיים יש לכם בעיקרון שקט מאיתנו. פעם הבאה שאתם תפגשו איתנו, זה יהיה כבר לקראת חודש יולי. ישלחו לכם מיילים לבקש לכם להעלות תמונה לצורך כרטיס סטודנט, ויתחילו לשלוח הסברים על תשלום שכר לימוד לשנה הבאה. יש שם הסברים, אם מי שרוצה לשלם, כמו שאמרנו, בבת אחת, לא בבת אחת, בתשלומים, מפיקדון, יהיה את כל המידע. זה משהו שנשלח לכל אחד, גם אם התקבלת במעונות,
מאוחר, אחרי יולי אתה תקבל עדיין את אותו מידע, לא צריך לדאוג, וגם אז ברגע שמתחילים להסדיר את שכר הלימוד, רק בספטמבר זה הפעם שממש מתחילים. המזכירויות יתחילו ליצור אתכם קשר, יסבירו לכם על הרישום לקורסים, ייתנו לכם את כל המידע, ובמהלך חודש אוקטובר גם לרוב מקיימים ימי אוריינטציה, שבאמת אתם מגיעים לקמפוס, אתם פוגשים כבר את המזכירויות, עושים לכם הסברים, הדרכות, דברים, וזה ככה מבחינת לוזים רשמיים. יכול להיות שיהיו כל מיני אירועים בלי קשר, כל חוג לפעמים יוצר קשר עם המתקבלים שלו, נותן לו עוד מידע ועוד דברים, אבל כטיימליין שעובד לרובם, זה נותן לכם כיוון. שר, איך אפשר לעדכן על קבלת ציון במבחן אמירם? בעיקרון זה אמור להגיע אוטומטית, זאת אומרת אם נבחנתם דרך המרכז הארצי הם מעבירים לנו את הציון וזה אמור להתעדכן. אם עבר יותר משבועיים מהרגע עשיית המבחן דרך המרכז הארצי ועדיין לא יתעדכן הציון, לפנות אלינו, או קודם כל עדיף לפנות למרכז הארצי ולבדוק שבאמת הם העבירו את הציון, אם לא העבירו לבקש, אם העבירו ליצור איתנו קשר ולשאול חבר'ה למה זה עוד לא יתעדכן, לרוב זה קורה מאוד מאוד מהר ואוטומטי, לא אמורות להיות עם זה בעיות. אדרן, יש הרבה שאלות שנוגעות קונקרטית לתהליך של ההרשמה למעונות, אם תוכל לזכור אותו בקצרה. כן, עכשיו בדיוק עניתי על זה. נכנסים לאתר, תשתדל לעשות את זה קצר, נכנסים לאתר, לכל אחד נפתחות אפשרויות למעונות שונים לפי הלימודים שהוא לומד, זאת אומרת זה לפי הקמפוס בגלל הייחודיות הזאת של האוניברסיטה העברית שמפוזרת בכמה קמפוסים. ותוך חודש מקבלים תשובה מלווה בשובר לתשלום המקדמה, כמו שהסברתי קודם, המקדמה ברגע שהיא משולמת וחשוב לשלם עליה בזמן, ברגע שהיא משולמת למעשה נוצרת מחויבות מצד האוניברסיטה כלפי הסטודנט ומצד הסטודנט כלפי האוניברסיטה, אותה מחויבות שהסטודנט יכול למעשה לבטל אותה עד הראשון באוגוסט ולקבל את כל המקדמה בחזרה. אני אמרתי קודם שכדאי להירשם למעונות, אני אמרתי מקודם שניתן, שמומלץ להירשם למעונות, לשלם את המקדמה, להבטיח את המקום ואחר כך לחפש בשוק הפרטי. עכשיו אני אוסיף ששנה שעברה, כבר בתקופה הזאת של חודש מאי ויוני, היינו כבר עם רשימות המתנה של מעל ל-300 סטודנטים שלא לכולם יכולנו לתת תשובות. ולכן יש חשיבות מאוד גדולה מבחינתכם כדי להיות רגועים, איך שאתם מתקבלים לאוניברסיטה, אם אין לכם סידור אחר, כן להירשם למעונות ומשם להמשיך הלאה. אחרי שנרשמתם, שילמתם את המקדמה, מגיע יום הקליטה שלרוב הוא בשבוע שלפני פתיחת שנת הלימודים. השנה הבאה יהיה טיפה יותר מורכב כי יש רק 3 ימים ולפני זה סוכות, אז יש לנו כל מיני סידורים שאין טעם לפרט אותם עכשיו. בסדר גמור, חברים, אנחנו מתכנסים לקראת סיום, יש המון שאלות, אנחנו מנסים לענות עליהן, גם הצוות פה עובר ומקליט תשובות, אז ככה המתינו קצת. יש כמה אנשים ששאלו לגבי להגיע, להתרשם מהאוניברסיטה, אז אני אגיד לכם שהאוניברסיטה בסך הכל היא פתוחה, ואפשר להגיע לבקר ולהתרשם. מאוד מאוד תלוי, יש לנו 4 קמפוסים שכדאי שתדעו מה אתם רוצים ללמוד כדי שתבואו לטעום מהסיר הנכון. אז ככה, זה חשוב לבדוק לפני שאתם באים. שר, האם אפשר לשמור מקום בכמה חוגים? אם זה תשלום בנפרד לכל אחד, אם זה בענפים שונים? לא, אפשר לשמור מקום לעדיפות בעיקרון. עדיפות יכולה להיות דו-חוגית או חד-חוגית, אבל אי אפשר לשמור מקום ל5 חוגים ואחרי זה לקראת הסוף בוחרים. אנחנו חייבים להערך כי סגירת הרשמה תלויה בכמה מקומות נשמרו. אנחנו לא יכולים לאפשר לשמור ביותר מדי חוגים, שלא נערך, נסגור הרשמה ובסופו של דבר לא יהיה סטודנטים. אני אגיד משהו כללי לגבי המכינות, יש פה הרבה שאלות על המכינה הקדם אוניברסיטאית של האוניברסיטה. כל הפרטים והמסלולים והימי לימוד וצורת הלימוד, הכל מופיע בצורה מאוד מאוד טובה באתר אתר שנקרא המכינה הקדם אוניברסיטאית של האוניברסיטה העברית. אני חושבת במה שנקרא בצניעות, אבל יש לנו את אחת המכינות הטובות ביותר מבין כל האוניברסיטאות בארץ, ואפשר לומר ש95% ממי שמסיים את המכינה עובר ישירות ללימודים באוניברסיטה ומתחיל תואר ראשון.
אז אומנם זה מדובר באמת על עבודה שהיא על שנה, שהיא סוג של השהיה מבחינת תחילת הלימודים האקדמיים הרשמיים, אבל זו מכינה שמביאה את התלמידים בצורה הרבה יותר בשלה וטובה להתחיל את התואר הראשון. אני רוצה רגע להוסיף משהו שהוא חשוב לגבי ההרשמה. שימו לב שלפעמים אתם נרשמים עם איזשהו מייל פרטי והתשובות מגיעות עם המייל שהאוניברסיטה נותנת עם ההרשמה והקבלה ללימודים, ואז פונים אלינו בחזרה עם שאלות, לא קיבלתי את התשובה, לא שילמתי בזמן בגלל זה. אתם חייבים לעקוב אחרי המייל שקיבלתם מהאוניברסיטה. הסיפור הזה מאוד חשוב, אני מניח שגם לגבי נושא הלימודים. תודה. אני רק אמשיך, רגע עדי, אני רק אמשיך כדי לסיים את הסיפור הזה. מייל אוניברסיטאי נפתח רק למי שהתקבל, זאת אומרת כל עוד לא התקבלתם ואתם מועמדים לא יהיה לכם מייל אוניברסיטאי. אנחנו גם ממדור רישום וקבלה משתדלים לשלוח את המיילים בהתחלה לשני המיילים. בעצם אתם אחרי הקבלה, כמה ימים אחרי זה אתם צפויים לקבל מייל, שימו לב, נפתח לכם מייל אוניברסיטאי עם הסברים איך אתם ניגשים, קוד אישי וכדומה. אם חלילה לא קיבלתם אפשר ליצור איתנו קשר או עם התמיכה של הרשות למחשוב, ומאז כבר רוב ההתנהלות, כמו שאמר אדירן, בין עם המעונות, בין עם שכר לימוד ובין עם לימודים אחר כך בפועל, כבר עוברת למייל האוניברסיטאי. אז שימו לב, אם התקבלתם ולא קיבלתם איזה חיווי על המייל הזה או לא פתחתם אותו, תהיו עם יד על זה כדי שבאמת שתוכלו למצוא את עצמכם ושלא תאבדו מידע חשוב. ניקח עוד 2-3 שאלות אחרונות. אני לא יודעת, יש דבר כזה תלמיד מיוחד? שואלים מה זה תלמיד מיוחד? יש מונח כזה? יש תלמיד ממעמד מיוחד, מדובר בדרך כלל חבר'ה שרוצים ללמוד קורסים ספציפיים, זה בעיקר אחרי תואר ראשון, בין אם להשלמות של כל מיני דברים, לקראת תואר שני, להעשרה כללית, אבל זה מיועד לרוב לסטודנטים שיש להם כבר תואר ראשון לפחות, וזה בכפוף לאישור גם של הקורסים הספציפיים באותה פקולטה, זה לא משהו שפתוח לכולם, כל פקולטה זה בפני עצמה, זה לא נפוץ. בסדר, אני רואה פה, יש פה דברים שכבר דיברנו. רגע. טוב, יש פה הרבה שאלות על המעונות. חברים, אני אגיד לכם, אתר המעונות הוא אחד האתרים עם הכי הרבה מידע שראיתי, אז אני מאוד ממליצה לכם להיכנס לאתר, יש שם גם תמונות, גם סרטונים, וגם הסבר על כל תהליך ההרשמה, זה מאוד מומלץ להיכנס לשם. אני לא זוכרת אם דיברנו על זה, אבל מתי אתר המלגות יתעדכן לשנת הלימודים הבאה, או שאמרנו 1 ביוני? האתר, ההרשמה תיפתח ב1 ביוני, גם אני ממליצה לפנות לאתר שלנו ולהיכנס, יש שם סרטון עם הסבר מפורט ומדויק בדיוק איך על תהליך ההגשה, וגם פורטל המלגות להיכנס ולהתעדכן. ב1 ביוני אנחנו פותחים את ההרשמה, כל המתקבלים החדשים וסטודנטים ותיקים יקבלו על כך הודעות במייל האישי. שאלה אחרונה, האם יש לסטודנטים טרנסים למי לפנות בנושא המעונות וקשיים כאלה ואחרים בעקבות הנושא? כן, יש אפשרות כזאת. אנחנו משתדלים מאוד גם לתת איזשהו פתרון שיתאים גם לסטודנט באיזשהו שיח איתו בצורה מצד אחד הכי פתוחה מבחינתנו וגם מבחינת הסטודנטים, ומצד שני לפי האופי של הסטודנט כמה שפחות חושפני. אפשר לפנות ישירות אליי, ואנחנו גם אם צריכים לקבל עוד ייעוץ או עוד שיחה אנחנו עושים את זה. כל הסידורים המיוחדים האלה, לא משנה מה הסיבות, כדאי כמה שיותר מוקדם. מקרים כאלה עדיף לפנות ישירות אליי. בסדר גמור. חברים, תודה רבה. יש לנו עוד שאלות פתוחות, אז ככה אם מי מכם יוכל בדקות הקרובות לעבור לסגור את השאלות האחרונות, אנחנו סיימנו בעיקרון. חברים, אם יש לכם שאלות נוספות, מוקד המתעניינים והשירות של האוניברסיטה זמין עבורכם, תחפשו בגוגל את הטלפון ותוכלו גם שר הציגה אותו קודם, ואנחנו מחכים לכם בקמפוסים שלנו בשנת הלימודים הקרובה. תודה רבה שעליתם, תודה רבה לכל החברים שהשתתפו וענו על השאלות, באמת היה הרבה, כל הכבוד. ואנחנו נתראה בשנת הלימודים תשפ"א, באוקטובר. עדי, תודה רבה. תודה לכולם. ביי, להתראות. ביי, תודה לכולם.